ערב שבת, שלום לכולם, השבת בפתח, ספר חדש, ספר דברים, פרשה חדשה. חיילינו נלחמים ואנחנו שולחים להם ברכה גדולה שיצליחו ויחזרו לחיים טובים ולשלום. בשבועות האחרונים יש הרבה לחץ, הרבה חרדה. מה יהיה? איך יגיבו? איך התקיפה תהיה? אנשים לחוצים. הייתי רוצה לשאול את עצמנו, מה המעמד נפש האמיתי שצריך להיות ליהודי בתקופה הזאת? לכאורה, באמת לחץ מוצדק. יש להם כלי נשק מיוחדים, ראינו כבר שאיראן וחיזבאללה יכולים להגיע לכל נקודה בארץ, למה לא לחשוש? פרשה שלנו כרגיל נותנת מענה לכל אירועי השבוע. פרשת דברים, או בעצם בכלל ספר דברים, נקרא משנה תורה. משה רבנו בכניסה לארץ חוזר על הדברים שהיו במדבר. למה לחזור? הרי הדברים ידועים. משה רבנו יודע שאנחנו ברגע הכניסה לארץ משנים הנהגה. מהנהגה ניסית להנהגה ניסית אבל נסתרת. כלומר, עם ישראל כבר לא יהיה תחת ענני הכבוד, לא ייפול מן מהשמיים, אלא עם ישראל נכנס לארץ, נלחם את מלחמות השם. יש חששות, יש פחדים, יש דברים שאנחנו חס וחלילה עלולים להיפגע מהם. המעמד נפש עלול להיות מעמד נפש של חוסר אונים, כמו שאנשים מרגישים עכשיו. משה רבנו מזכיר דבר אחד, שיצאנו ממצרים, באנו להיכנס לארץ ישראל, עם ישראל פחד. עם ישראל פחד, מה יהיה? איך ננצח את האמורי? איך ננצח את כולם? הרי אנחנו עם שרק עכשיו יצא מעבדות לחירות. אמר להם משה רבנו, תזכרו, נכון, יש הרבה נשקים, יש הרבה כוחות, יש הרבה ניסיון, אבל לנו יש משהו אחד שאין לאף אחד. שימו לב מה אומר להם משה רבנו, ואומר עליכם, לא תארצון, לא תיראון מהם. אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם, הוא ילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. וכי משה רבנו לא ידע שיהושע ילחם, איך הוא אומר שהקדוש ברוך הוא ילחם? ברור למשה רבנו שיהושע ילחם, אבל הוא אומר לו, תדע, יש לכם נשק שאין לאף אחד, הקדוש ברוך הוא איתכם, השם אלוהיך הולך עמך. עם ישראל במשך כל ההיסטוריה ידע ויודע שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. נכון, יש עליות, יש ירידות, יש אתגרים, עברנו חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, בניין בית המקדש, גלות, גאולה, המון אנחנו עוברים, אבל יש משהו אחד שתמיד צריך לזכור. אנחנו עם הנצח. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. עם הנצח יודע שיש לו את הכלי הכי חזק, השם אלוהינו עמנו. אז אם יפחידו אותנו באולפנים או מחוץ אליהם, אנחנו נהיה ריאליים, נתכונן, אפשר לעשות דברים, אבל תמיד בליבנו יהיה את הרוגע, את השלווה, את הידיעה הברורה שאנחנו לא לבד, שאנחנו עם הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא איתנו, אז אין מה לדאוג. אז יהי רצון בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ילחם לנו, ייתן לחיילי צה"ל את הכוחות, לממשלה את הדעה, את הבינה ואת ההשכל, להילחם בדרך האמת, בדרך הקודש, כמו דוד המלך עליו השלום. נראה בגאולה השלמה בעזרת השם, בבניין בית מקדשנו ותפארתנו. שבת, שלום ומבורך.